תודה רבה לדוקטור אסקולאי. והדובר האחרון שלנו להיום הוא דוקטור ארז ורדלוב, שלא ציינתי, אבל הוא מכותבי תוכנית האב של משק האנרגיה בישראל. 2003-2004, עכשיו כבר מתחיל סיבוב חדש. תראו, טוב, הנזק שבלהיות אחרון, שבעצם חלק גדול מהמסרים שאני ארצה להעביר, כבר נאמרו בזה, ואני בהחלט רוצה להגיד שאני מסכים עם רוב הדברים שנאמרו. זה גם יתרון, נכון. אני לא מקטר. תראו, סך הכל, העובדה שמכנסים יום עיון על אנרגיה גרעינית ועושים בתקשורת כל מיני זה, וכותבים על זה מאמרים, ויש על זה הרבה ריגושים פוליטיים וזה, לכאורה משדרת שהסוגיה הזאת היא איזושהי סוגיית מפתח אסטרטגית כבדה ועמוקה לפיתוחה של, או פיתוחו של משק האנרגיה במדינת ישראל. אני רוצה להגיד, זה ממש בעליל, לא סוגיה אסטרטגית, משהו מינורי לגמרי וטקטי ותלוי בזה. אני לא מתנגד, אין לי איזו התנגדות אינרנטית להקמת תחנה גרעינית יום אחד, אבל אין סביב הנושא הזה שום פתרונות מערכתיים ענקיים לבעיות האסטרטגיות. אני רוצה להסביר למה. מדינת ישראל, בגלל הנתונים המאוד מיוחדים שלה בקשר לצמיחה הדמוגרפית, לצמיחה של צריכת אנרגיה פר קפיטה, לרצון שלנו לגבוה ברמה הסוציו-אקונומית וזה, וזה זה משהו, נתונים מאוד מיוחדים. אנחנו פה במדינת ישראל היום יושבים על כושר ייצור אינטגרלי של איזה 12,000 מגוואט, או כמעט, ואין ויכוח על כך שב-2030, שזה רחוק, אבל לא משהו, פה אני רואה כולם צעיר, כולם צעירים, זה באמצע, זה יש להם. אנחנו ב-2030 צריכים לפחות 29,000 מגוואט כושר ייצור, שוב, תחת הפרדיגמה שאני צריך לספק את כל הביקושים בשעת השיא. ועוד זה, צריך 20, יש ויכוח אם זה 27, 28, אף אחד לא טוען שזה 13 או 15. זה אחד. דבר שני, איך שלא תסתכלו על זה, ולמרות כל מה שנאמר פה, מבחינת פוטנציאל הקרקע בישראל, מבחינת הבעיות הפוליטיות במיצוי האפשרויות הקרקעיות בכל המקומות, מבחינת הצרכים האחרים שישנם בקרקע, אנחנו צריכים קרקע עוד להמות דברים אחרים, זה מים, זה אוכלוסייה, זה פיתוח אזורי וזה. ברמה המתמטית התיאורטית אפשר יהיה להגיע ל-2,400-2,300 מגוואט שמיוצרים על בסיס גרעין. 2,500, 2,600, היו ויכוחים על זה, השתתפתי בכל מיני זה. זה לא שמישהו טוען, ואני לא חושב שמישהו מכל המרצים פה בבוקר יתיימר לטעון שיש איזשהו סיכוי פיזי, טכני, להקים 10,000 מגוואט של אנרגיה גרעינית. אז אם זה 2,000 או 3,000 מתוך ה-30,000 שאני צריך, מתוך ה-29,000 שאני צריך, זאת אומרת, אני מדבר על אחוזים בודדים, אז מה זה כבר חשוב? מה זה כבר כל כך חשוב? אז אני אשקול בבוא הזמן האם להקים עוד שתי תחנות או תחנה וחצי על בסיס גז טבעי, שאכן קרה לנו דבר ענק בשנתיים האחרונות, ובעצם נמצאו משאבים אינסופיים מכל בחינה מעשית של גז טבעי בבעלות ישראל. אם צריך עוד שתי תחנות כאלה או תחנה גרעינית, זאת לא שאלה ברמת, השאלה הגדולה היא איך אני בונה מערך ייצור של 30,000 מגוואט כושר ייצור במדינת ישראל, נוכח העובדה הזאת שאנחנו מדינה קטנה מאוד, צפופה, ואף אחד שלא יתבלבל עם הנגב, לכאורה הנגב, זאת אומרת, בחצי הצפוני אנחנו עם הצפיפות הגדולה ביותר בעולם המערבי, נדמה לי. בעולם בכלל, בעולם המערבי, כן. בחצי הדרומי נדמה שאנחנו, זה לא נכון. הנגב הוא נראה ככה חופשי וזה, אבל הנגב רווי באילוצים תכנוניים, באילוצים סטטוטוריים, באילוצים פיזיים. איפה שאתה לא הולך, או שיש פה פעילות ביטחונית שלא תאפשר לך להכניס שום דבר, או שיש כאן איזשהו ערכים סביבתיים שאתה לא רוצה לפגוע בהם ואתה רוצה לשמר אותם. ולכן, בסופו של דבר, השאלה הגדולה והקשה היא, איך אני בונה את המערך האנרגיה של מדינת ישראל עוד 20 שנה? ואני טוען, כבר טענתי את זה בכמה מקומות, לא רק ביום הזה, אנחנו ניצבים בפני איזשהו סיכון גדול של קיימות, של sustainability, של יכולת לקיים את משק האנרגיה בישראל, שנובע ממה שאמרתי. הסיכון הזה, או הסכנה הגדולה,
היא לא לעוד שנה ולא לעוד שנתיים וחצי, נכון, אבל היא גם לא לעוד 80 שנה, היא משהו של 20 שנה, וזאת הבעיה הגדולה, משום שהדוב עזב, אז ככה אני יכול אולי לדבר יותר חופשי, הפוליטיקאי הממוצע בישראל, טווח ההתעניינות שלו, באופן טבעי הוא, כמה זה, אורך קדנציה, חלקי 2, שנתיים, 3, 4, זאת אומרת, אין מי שיראה את זה קדימה לטווח של 18-19 שנים, והגרעין לא הולך להיות זה שפותר את הבעיה הזאת. לא הולך להיות זה. ממש לא. אני לא נגד גרעין, אפשר להכניס, אם יש איזה מקום להכניס איזה 2,000 מגוואט, בהחלט כן. הדבר השני שאני רוצה ככה להדגיש, בנושא של הניתוח סיכונים והערכת הסיכונים שפה, תראו, יש הרבה מאוד שגיאות שנוטים לעשות אנשי המדע, אני מקווה שפה הרבה אנשי מדע היו, חלקם עוד ישנם וזה, אבל קודם כל צריך, אתם שמתם לב שיש ויכוחים וניגודים בערכות המדעיות בקשר לגודלו של הסיכון, למשמעותו של הסיכון. זה דבר טבעי, ומה שמתחייב זה ענווה אינטלקטואלית מכל צד לגבי ספק שכל צד צריך להפנים בתוך עצמו לגבי מה שהוא חושב, כי יש הרבה מאוד אי-וודאויות, הרבה מאוד דברים שקשה להעריך, הרבה מאוד דברים שהם לא ברורים, וזה לא שזה טעה וזה צדק או להפך, אלא יש פה בבסיס הטענות הטכנולוגיות, תכף אני אדבר על הנושאים הסוציו-פסיכולוגיים, נקרא לזה, בבסיס הטענות המדעיות יש הרבה מאוד עולמות מעורפלים עדיין, ואנחנו לא יודעים בדיוק מהי ההסתברות לכך שבטכנולוגיה מהדור הרביעי, כאשר היא תמוקם בתוך אזור שבטווחים כאלה ואחרים ישנם כל מיני יישובים עם אוכלוסיות כאלה וכאלה, אנחנו לא יודעים בדיוק להעריך את הסיכון, לא יודעים בדיוק, וצריך להיות צנוע להודות בזה, אבל צריך גם להגיד דבר כזה, בתורת הערכת הסיכונים, ואני בעוונותיי יוצא לי עכשיו, אני מעביר עכשיו קורס במרכז הבינתחומי, בנושא של סיכונים ממשליים, המסר המרכזי בו, ואני רוצה גם להעביר אותו פה, יש מה שנקרא דימויי סיכון של ההמון, של הציבור, של האוכלוסייה, של המשק כולו. דימויי הסיכון האלה זה הפחדים שלנו. כשאני מדבר על סיכון, אז המשוואה של גודל הסיכון מכילה שני עברים. העבר הראשון זה מה שכולם מדברים, זה הצירוף של ההסתברות שיקרה לי משהו רע ורמת החומרה של אותו דבר רע שיכול לקרות לי. אגב, וזה לא שמכפילים את זה, זה לא נכון תמיד להכפיל את זה, את ההסתברות בחומרה כדי כאילו לבטא מה גודל הסיכון המתחייב מתוך ההתייחסות החברתית. יש הסתברות ויש חומרה, ואני צריך לנסות להגיע להערכה שלהם, אבל יש גם, וזה מדובר על ה... איבר במשוואה, על האיבר הטנג'יבילי של הסיכון, המוחשי. ויש איבר אחר, והוא הפחדים של הציבור. החיים תחת חוויה של שלילית מאוד, של רתיעה ושל פחד. החוויה הזאת נחוות בוודאות, כל הזמן, לאורך כל השנים. עכשיו, הדרך שלך, אם ובמידה שהפחד הזה, הרבה פעמים הפחד הזה הוא לא בפרופורציה ולא תואם, והוא סותר את האמת המדעית, נקרא לזה, כן? זאת אומרת, האמת המדעית היא שאין מקום לכזה פחד, לפעמים הפוך, לפעמים יש סיכונים גדולים מאוד שהציבור לא חש פחד מהם, מחוסר אינפורמציה. איך אתה מטפל בסיכון, בזה שיש לך עודף פחד? אם אכן האמת המדעית היא שהפחד הזה לא מוצדק, אז בסדר, אפשרות אחת לוגית, אסטרטגית, זה לנסות על ידי הסברה לציבור להוריד את הפחד הזה, להגיד לו, אדוני, אל תפחד, הכור הגרעיני והכור הזה והפה שם, הכל בסדר, הכל זה. המציאות מראה שהרבה פעמים האסטרטגיה הזאת אין לה שום סיכוי. ההמון רוכש איזה ריגוש מסוים שאתה לא יכול במדע, באמצעות מדע, לסלק אותו, וזה לא נכון לראות את זה ככה, המון מטומטם, אנשי המדע חכמים, זה ממש לא ככה. ההמון יש לו ריגושים כלפי כל מיני תכונות של הסיכון, שהם לאו דווקא כמה הרוגים. פה כל האנשים שהיו בבוקר הציגו כמה מתים, כמה חולים, כמה זה. פונקציית הנזק, או פונקציית החומרה, פונקציית רמת החומרה, איננה בהכרח, הרבה פעמים היא לא תוחלת מספר ההרוגים. היא לא זאת.
וכמעט, אני מסכים איתך, כמעט אף פעם לא. רבותיי, מדינת ישראל, אני אומר לכם, מדינת ישראל בשיא האינטיפאדה, אחרי שהיו 3, 5, 6 פיצוצים בבתי קפה, נכון? ועוד משהו שם בקולנוע, בעוד מסעדות, כל דברים כאלה. אני מודיע לכם, גם בשיא האינטיפאדה, ההסתברות שלך ביום הקראי, כשאתה מתעורר בבוקר, למות מטרוריסט שיעשה משהו עם חגורת נפץ, קטנה לאין שיעור מההסתברות שלך למות בתאונת דרכים. למרות זאת, מדינת ישראל בקלות שמה את ה-2-3 מיליארד לגדרות האלה שמסתובבות ככה מכל הזה, והיא לא מוכנה. יש דיונים, דוב היה יכול להגיד לכם את זה, יש דיונים של שעות וימים וזה, האם להוסיף 100 מיליון שקל לרשות הלאומית לבטיחות בדרכים, כאשר כל המחקרים הפשוטים ביותר המתמטיים מראים שעם 100 מיליון נוספים, 150 מיליון, אני מחזיר למשק, עזוב את מספר ההרוגים שאני חוסך, אני מחזיר למשק 3 מיליארד. לא אמרתי איפה אני משקיע, אני אמרתי ב-100 מיליון של הרשות לבטיחות בדרכים, שהיא יכולה להשקיע בתשתיות, יכולה להשקיע בחינוך, זה לא משנה. למה? למה? כי אין מה לעשות, רבותיי, הבן אדם מההמון, ההמון לא פוחד, הוא לא פוחד מתאונת דרכים. אתה קם בבוקר והיחס שלך לנושא הזה, שזה לא יקרה לי, זה לא לי, זה קורה לאחרים. הוא כן מפחד, אם הוא שמע בבוקר, אתמול בטלוויזיה, או בלילה, אתמול בטלוויזיה, על אירוע בבית קפה, או אתם יודעים מה, על כלב אמסטף פעם, שהרג איזה ילדה, לפני 3 שנים, 4 שנים, הרג איזה ילדה, אז כבר היו, תשאלו את דוב, כבר היה חקיקה למחרת לאסור כלבי אמסטף במדינה, ולא זה, בגלל שהוא פרוע. שהסיכוי לזה כמובן זה 1 למיליארדים. לא, אני אומר לא, אני אומר ההתייחסות של... מה שאני אומר, ההתייחסות של הציבור לסיכון, אני בדיוק אומר את זה, ההתייחסות של הציבור היא לא מספר ההרוגים, תוחלת ההרוגים. הציבור הרבה יותר מתרגש מאסון שיקרה מאיזו טכנולוגיה לא ידועה, מאשר אסון שיקרה ואותו גודל הרוגים ואותו מספר, אותה הסתברות מטכנולוגיה מוכרת. זה מתאים לנו, מה שאתה אמרת קודם. אתה אמרת משהו כמו הסתברות הנזק, בפסקת מינוס 9 נגיד, כפול גודל הנזק בפסקת 9 שווה למשהו. כלומר, אתה נסתכל... אני אומר את זה. תאונות דרכים, הסתברות הנזק ועוצמת הנזק היא שונה מהסתברות הנזק ועוצמת הנזק בפעילות טרוריסטית. כלומר, הנוסחה היא שונה לגמרי. כמות הנזק מתאונות דרכים הרבה יותר גדולה מטרור. נכון. לסיכונים מסוגים שונים. אם זה סיכון שנכפה עליך על ידי רשויות, מול סיכון שלא נכפה עליך. הסיכון של תאונות דרכים, שכאילו אנשים נוטים לקבל אותם, הוא סיכון וולונטרי, כי אתה מחליט שאתה נוסע עכשיו בירושלים ואתה לוקח את הסיכון. לא, זה לא בדיוק וולונטרי, זה אמון שזה לא יקרה לי. זה לא יקרה. אישון זה וולונטרי, כן? לעומת זאת, אתה בשום פנים באופן נעימי, לא תרצה שמישהו יכפה עליך אנטנה סלולרית. במרחק של 111 מטר מהמקום שלך, למרות שיוכיחו לך... נכון. אני בהמשך לדבריו של אלי, אני רוצה להגיד לך חד משמעית, זה אני מוכן להגיד ולהתחייב. הנזק, הסיכון, הנזק במונחים חומריים לחברה הישראלית מעישון, חד משמעית הוא בעליל גדול פי כמה מכל תחנה גרעינית שלא יכולה להיות פה בעתיד או משהו כזה, ובכל זאת, האישון לא, זה לא אישו, זה לא זה למה, כי אתה מתייחס את זה ככה. המסתכן בעצם בחר להסתכן באופן וולונטרי. לעומת זאת בגרעין זה משהו, לכן מה שאני אומר הוא דבר כזה. רמת הפחדים של האוכלוסייה, אני מבקש מהמדע, מאנשי המדע, לא להיות מתוסכלים מכך שאתה לא בהכרח יכול לסלק את הפחדים באמצעות הבהרת התיאוריה המדעית והתוצאות המדעיות, ואין בזה אמירה שכאילו הציבור מטומטם אם הוא לא מקבל את זה. לא ולא. אם הפחד לא יכול להיות מסולק, לא תהיה תחנה גרעינית, ואחרי הכל, מה שאמרתי בחלק הראשון, לא נורא, חבר'ה. זה לא נורא, כי זה לא בעיה בעלת משמעות אסטרטגית. הדבר האחרון שאני מאוד מסכים עם אפרים, לגבי המילה האחרונה, ואני אסיים, ולגבי הסנס של אנרגיות מתחדשות,
הנוגדנים לאנרגיות, האנרגיות מתחדשות ככה, לגבי רוח, אני לא יודע, שמעתי בבוקר את מה שנאמר פה, יש טעות, אין בישראל קרקע לאנרגיית רוח ברמה שהיא מספקת, יש אפשרות לוגית, אסטרטגית, לעשות את הכל אופשור. לעשות הכל אופשור, מבחינה מתמטית לפחות, בים אני יכול למקם מספר טורבינות כזה, שסך הכל נותן לי הספק שיש לו משמעות אסטרטגית. לגבי הסולארי, סליחה? יש רוחות, לא יודע, צריך למדוד את זה, צריך לבדוק את זה. לא בדקתי את זה, צריך לבדוק את זה. הדבר השני זה הסולארי. אגב, הנוגדנות לאנרגיות המתחדשות, כמו שאתם יודעים, זה הכלכלה. המשוואות הכלכליות שאומרות שזה יקר, והיו פה צעקות וזה, אני טוען, זה נושא ליום עיון ענק נפרד אחר. יש שגיאות לוגיות בכלכלה האנרגטית בלי סוף, בכלכלה הציבורית בכלל. המחיר שאנחנו משלמים באמת בעד אנרגיה פוסילית הוא לא הדבר שאתה ואני משלמים בזה, כי תחשבו על כל המיליארדים שהלכו בעולם כדי להילחם באפגניסטן, בפקיסטן, כדי להבטיח את הנפט. כל המיליארדים האלה שהם בתקציבי הביטחון למעשה צריכים להיות מגולמים בנפט. אתה לא, הקרקע, עלות הקרקע, תגידו, ברידינג למשל. עם רידינג, אתה הזכרת את רידינג. אם רידינג לא הייתה קיימת, הקרקע הזאת לתל אביב, נכון שצריך גם לפנות את שדה דוב, אבל הקרקע הזאת שווה מיליארדים. מישהו מגלם בתוך מחיר החשמל את העלות החלופית של הקרקע בזה? בוודאי שלא. לגבי הסולארי, אם השוק העולמי בסולארי, מה שאני קורא, המחירות העולמיות גדל ב-60% כל שנה מזה 10 שנים. אז מה, כולם מטומטמים כלכלית? כולם, לא זאת הבעיה בסולארי, גם היא תהיה קרקע בישראל. פה אני זורק רעיון, נועה מכיר אותו, בטווח של 20 שנה, 30 שנה, יכול להיות שאנחנו צריכים לחשוב, זה גם קשור בפוליטיקה האזורית ובגיאופוליטיקה, לחשוב על איזשהו שילוב ידיים, לקחת את סיני, לקחת את המדבר הירדני, שילוב ידיים אזורי, שלום עולמים, ולחקור את הקרקע ולמקם בה אנרגיה פוטו-וולטאית ואנרגיה תרמוסולרית. אגב, שלא, אני נשמע אולי קצת מטומטם, אבל בעצם לא. האירופאים היום מרב שמים כ10 מיליארד יורו על חקר הפוטנציאל של מדבר סהרה בפרויקט דסרטק, להקים על מדבר סהרה וזה, ואצלנו הבעיה הרבה יותר פשוטה, הם צריכים עוד להעביר את החשמל דרך הים התיכון, לכיוון מערב, אנחנו לא צריכים. כן. אז רבותיי, האנושות מתחילה לחשוב על המדבר, אין מה לעשות עם מדברים, למדבר אין שום שימוש תיירותי, סביבותי, לקחת את המדבר כקרקע לסולארי, ואני גמרתי, תודה. תודה רבה.